אני מברך את הנשיא טראמפ, את הממשל האמריקני, על ההחלטה החשובה להטיל סנקציות על איראן. זה רגע חשוב לישראל, לארצות הברית, לאזור, לעולם כולו. והוא מסמל את הנחישות לבלום את התוקפנות האזורית של איראן, וגם את התוכניות המתמשכות שלה להתחמש בנשק גרעיני. אני קורא למדינות אירופה שמדברות על עצירת איראן להצטרף למהלך הזה. הגיע הזמן להפסיק לדבר, הגיע הזמן לעשות. זה בדיוק מה שארצות הברית עושה, זה מה שאירופה צריכה לעשות.